שלום לכל משקיעי הנדלן, חברי פורום הנדלן, אייל טרופן, My Property Funding, באזור סיאטל בארצות הברית. אני התחלתי לייב ברודקאסט לפני כמה רגעים, והוא נקטע עקב שיחת טלפון שנכנסה, אז אני מתחיל מחדש. אני מסייר היום בבית נכס שעולה לשוק בשבוע הבא על ידי אחד הבילדרים שאני עובד איתם פה באזור. שאלו הרבה אנשים מה כל כך טוב בהשקעות נדלן באזור סיאטל, אז עכשיו אתם תראו דוגמה. הבית הזה הוא בית של מעל 5,000 סקוור פיט, על מגרש של מעל 7,000 סקוור פיט, במרחק הליכה מדאונטאון בלוויו, שאתם יכולים לראות חלק מהבניינים פה. זה חלק מהנוף, הסקייליין של דאונטאון בלוויו. כשניכנס פנימה ונעלה לקומה השנייה תוכלו לראות יותר טוב, אבל זה ממש מרחק הליכה. קצת פרטים על בלוויו, אחד הפרברים של סיאטל שמתפתחים הכי מהר. אמזון, אחרי שהם ביטלו את ה-Headquarters 2 בניו יורק, הכריזו שהם הולכים להעביר כמה עשרות עובדים ולזכור הרבה עובדים נוספים בשני מגדלים, אחד מגדל שהם קנו, מגדל קיים, השני נבנה בקצב מסחרר, הם התחילו את העבודה ממש לפני כמה שבועות וכבר השלד מתנסה לגובה של 5 או 6 קומות. פייסבוק באזור, מייקרוסופט באזור, בואינג וסטארבקס במרחק קצר, מי שמכיר את קוסקו, קירקלינג סיגנצ'ר, זה במרחק קצר מאוד מפה, גם כן הרבה מאוד מעסיקים, בלו אוריג'ן, פרויקט החלל, ספייסקס, הכל פה במרחק נסיעה קצרה או ממש כאן בדאונטאון בלוויו. אז בואו ניכנס פנימה. אני אגיד גם שהבנאי רכש עכשיו מגרש נוסף, מגרש יותר גדול של כ-10,000 סקוור פיט באותה שכונה, שכונת מיידנבאור, אחת השכונות המאוד מבוקשות באזור בלוויו, ומחפש משקיעים או מישהו שיכנס ב-second equity position, second lending position, בשביל לאפשר לו לעשות בנייה דומה למה שאנחנו נראה פה. אז אני אהפוך את המצלמה רגע, ואתם יכולים לראות את ה-grand entry, גרם מדרגות מאוד יפה, בנסטר מעקה ממתכת, הרבה מאוד פרטים פה מאוד מאוד מושקעים בשביל להפוך את זה למעבר לבית סטנדרטי, אלא באמת luxury living. הבניין לא גמור ב-100%, יש עוד כמה דברים שאתם תראו, כמו הכיסוי של ה-fireplace, gas fireplace, שעוד לא מותקן, יש כמה דברים שצריכים לסיים, אבל הסטייג'רס יביאו רייטים היום אחרי הצהריים ויכינו את הבית לצאת לשוק, כמו שאמרתי, בשבוע הבא. אנחנו בקומה הראשונה של הבית, וכבר מכאן אתם יכולים לראות נוף מאוד יפה. יש סיכוי טוב שהבניין הזה ייבנה לגובה של 2 קומות, ואז אנחנו נאבד חלק מהנוף בקומה הראשונה, אבל בקומה השנייה אנחנו בו ביתרון של גובה, אז בטוח שבקומה השנייה הנוף ישמר וימשיך להנות את בעלי הבית. מטבח עם גימורים מאוד גבוהים, מכשירים של סאב-זירו, וולף וכדומה, למי שמכיר את הברנדס האלה. יש ממש פה פרטים מאוד יפים בבית הזה. אנחנו מדברים על 3 חדרי שינה בקומה השנייה, חדר אחד שיכול לשמש כמשרד או כחדר שינה בקומת הכניסה. יש לו ארון, יש לו אמבטיה מלאה עם מקלחת. בכל אחד מהחדרים יש את האמבטיה הפרטית. נעלה רגע למעלה במדרגות ונראה את המאסטר,
ואת החדרי שינה למעלה, חדרים גדולים ממה שבדרך כלל מקובל. זה מאוד חשוב כשמוכרים בתים ברמת גימור כל כך גבוהה כ-luxury home. זה מאוד חשוב לשמור את הגודל של החדרים. חדר הכביסה, יש פה שני חדרי כביסה בבית הזה, אחד למעלה, אחד למטה, ביחידה שיכולה להיחשב כ-mother-in-law. זה המאסטר עם fireplace שבוער על גז, וכמובן, כמו שאמרתי, נופים מאוד מאוד יפים של דאונטאון בלוויו, שגם אם יבנו מעבר לכביש, הנופים האלה לא הולכים לשום מקום, בגלל יתרון הגובה שיש לנו פה בצד הזה של הכביש. יש לנו פה חדר ארונות, שהוא בעצם בגודל של חדר שינה בהרבה בתים, וחדר אמבטיה שאפשר לעשות פה מסיבה סלונית עם ריקודים, לא יחסר מקום. אפילו בידי יש. מקלחת כפולה, אחד לא, אחד לא. ואם לא אכפת לכם להשאיר את הווילונות פתוחים בזמן שאתם עושים אמבטיה, אז תוכלו להנות מהנופים האלה גם בחדר האמבטיה. יש פה, כמו שאמרתי, עוד שני חדרים בקומה הזו, כל אחד עם אמבטיה, שירותים, סליחה, קיור, שירותים, מקלחת פרטיים, חלונות מזוגגים, frosted glass, בשביל לשמור על הפרטיות בצדדים שפונים לבתים אחרים, ויש פה בייסמנט מלא, כולל home theater. בואו נרד שנייה למטה. כמו שאמרתי, הבית הזה עולה לשוק $3.5 מיליון. סביר מאוד להניח שהוא יחטף די מהר. הבנאי רכש מגרש ממש קרוב לפה, באותה שכונה. הנה עוד חדר אמבטיה עם שירותים. חדר הכביסה השני, יש פה מטבחון, סלון, פה תהיה טלוויזיה, גינה קטנה, נחמדה מאוד, ועד שיבנו ממול גם הנופים, אפילו מהמרתף של דאונטאון בלוויו. אז אם אתם מחפשים מה לעשות עם הכסף שלכם, אנחנו מחפשים מינימום של $500,000 ועד 1.7 מיליון. כמה שאנחנו נצליח לגייס יותר ממשקיעים, אנחנו נצטרך פחות לקחת כהלוואות קונסטרקשן. חדר המדיה, יכול להיות שאפילו בווידאו אתם יכולים לשמוע איך שהצליל משתנה מההד של בית ריק וחדש, בגלל שיש פה אינסוליישן כפול, בידוד כפול, בשביל שהרעשים לא יצאו מפה. כל החיוות מוכן לרמקולים, להקרנה, כל מה שאתם מצפים ב-high-end media room, בכזה סדר גודל של בניין, וכמובן חדר השינה למטה, עם שירותים ומקלחת, אמבטיה אפילו, משל עצמו. אז שוב, אייל טרופן, My Property Funding, באזור סיאטל. הרבה הזדמנויות להשקעה, גם פה. אני עובד עם משקיעים שעובדים גם בסטייטס אחרים. אז אם יש לכם כסף להשקיע, אם אתם רוצים להיכנס כשותפים לפרויקטים מאוד מאוד מעניינים, תיצרו איתי קשר, וכמובן אם אתם צריכים הלוואות, אז תיצרו איתי קשר. בינתיים, להתראות.